היום נשאל אתכם, מה גרם לרבי עקיבא לומר, כל מה שעושה השם זה לטובה? הקשיבו היטב, וכך תדעו מהי התשובה. מי שם? זה אני, רבי עקיבא. אני עובר כעת בעירכם במהלך המסע שלי, ואני מחפש מקום ללון בו הלילה. לא פה, סליחה. כן? זה אני, רבי עקיבא. אני רק מחפש כרית להניח עליה את ראשי במקום עבור בעלי החיים שלי. האם אוכל להיות אצלכם הלילה? תראה, הסוס שלי לא ממש אוהב לחלוק את החציר שלו עם עוד בעלי חיים. והאמת היא שגם אני לא אוהב לחלוק את ביתי עם אחרים. אז לא, אתה לא יכול להישאר אצלנו. אני מסתובב בעיר הזו כבר יותר משעתיים, ואף אחד לא מעוניין להכניס אותי לביתו. טוב. כל מה שהשם עושה, לטובה הוא עושה. הבה נלך אל היער הסמוך, ונמצא לנו איזו פינה עם דשא רך, שנוכל לישון בה. רבי עקיבא הגיע ליער, ארגן את החמור והתרנגול, לאחר מכן הדליק נר וישב ללמוד. וידבר השם... וואו, איזה רוח חזקה! אני מקווה מאוד שזה לא... זה כן, לא... אוי לא, הנר קבע. איזה חושך. נו, כל מה שהשם עושה, לטובה הוא עושה. לפחות יש לי חמור שיישא את החפצים שלי, ותרנגול שיעיר אותי בבוקר. וידבר השם... מה זה הקולות האלה? אריה טרף את החמור שלי! נו, כל מה שהשם עושה, לטובה הוא עושה. לפחות יש לי תרנגול שיעיר אותי בבוקר. אל משה למור... רגע, איפה התרנגול שלי? טרפה אותו נמייה! נו, כל מה שהשם עושה, לטובה הוא עושה. בבוקר שלמחרת, השכים רבי עקיבא. הוא היה מוכן לצאת לדרך במהירות, כיוון שלא היה לו נר, חמור או תרנגול שעליו לארגן. בדרך, הוא פגש עובר אורח. שמעת מה קרה הלילה? לא, מה קרה? העיר השמוכה הותקפה על ידי חיילים רומאים, וכל תושביה נלקחו בשבי. כעת אני רואה כיצד כל דבר שהשם עושה זה לטובה. אם הייתי נשאר לישון באחד הבתים בעיר, הייתי גם אני נלקח בשבי. ואם בדרכם אל העיר היו החיילים רואים את הבהוב הנר, או שומעים את החמור או את התרנגול, היו תופסים אותי והייתי נלקח לשבי. אכן, כל מה שהשם עושה, לטובה הוא עושה. רבי עקיבא מלמד אותנו שאפילו בזמן שאדם לא יודע מה הטוב שיכול לצאת מהאירוע המאכזב, עדיין עליו להיות חזק באמונה שהשם הוא זה ששולט על כל מה שמתרחש. לפעמים דברים מתרחשים בצורה שיכולה לגרום לנו להתאכזב. אם האופניים החדשות נשברו ביום שקיבלתם אותם, לא בטוח שתרגישו שזה לטובה. יש לזכור שכל מה שקורה לנו זה לטובה, ואולי אפילו בסוף נזכה לראות ולהבין את זה. ממילא כבר עכשיו אפשר להיות שמחים. אם האופניים נשברו, נסו לומר רק טוב יצא מזה, ובסוף תיווכחו לראות שכך יהיה. השאלה שלנו היום היא, מה גרם לרבי עקיבא לומר כל מה שעושה השם זה לטובה? הזוכים בווידאו מספר 71 עם החיילים והחיילות בצבאות השם, חשי, חני ולייבי וולף ממצפה עדי.
מזל טוב, יום הולדת שמח לחיילים והחיילות בצבאות השם. עודיה פרקל מירושלים, דוד צבי ישראל שפירה מווינה שבאוסטריה, שניאור זלמן מרום מערד, שניאור זלמן גולן מירושלים. שנת הצלחה בגשמיות וברוחניות, שתמשיכו להיות חיילים נאמנים בצבאות השם ולהעניק לרבי משיח צדקנו נחת חסידי אמיתי.